זובח, מכין אוכל ובאים כולם לאכול אצלו, איפה זה? איפה השגחה? מי השגחה? זה גלת, זה רבנות, איזה השגחה זאת? יש המשגיח של הרב לנדאו. היה גלת כל הזמן. לא היה בד"ץ. היה גלת. היה הרב מחמוד. היה גלת. היה הרב לנדאו. כולם היו שוחטים. היה הרב מחמוד. היה גלת. כולם היו שוחטים. ויתרו שחט. שוחטים את בתי העסק. ואיך זה? איך זה? פה יתרו גם שחט אפילו. אלא מה? יתרו עבר על כל עבודות זרה שיש בעולם ולא נחה דעתו. כשהוא בא לבני ישראל למדבר הוא אומר עתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים כי בדבר אשר זדו עליהם. משמע שהוא עבר על כל האלוהות שיש בעולם ועכשיו הוא מודה שהקדוש ברוך הוא אלוהי האלוהים והוא אדוני האדונים. משמע כל זה שכבר קיבל עליו עול מלכות שמיים לפני זה כבר תרי"ג מצוות היו אצלו שגורים. משמע שכל זה הוא כבר היה יהודי מלכתחילה אז כל הזבחים איך הוא היה יהודי מלכתחילה? הוא כבר הודה לפני שהוא זבח. ועל זה נאמר הודה לפני שהוא זבח את הזבחים עתה ידעתי כי אדוני מכל העניים ואחר כך הוא מקריב את הקורבנות ואת הזבחים. אז משמע שהוא קיבל כבר עליו עול מלכות שמיים. הוא גם נימול וגם היה אחד משלושת יועצי פרעה אם אתם לא יודעים. אנחנו יודעים. והוא חזר בתשובה שלמה לעם ישראל ועזר להם במה? בייעוץ למשה שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות. אם אנחנו בעזרת השם נשתדל לפחות לעשות מצוות כמו שיתרו ייחד שמו של יתברך אז אנחנו זכינו. יאללה כולם יום טוב. עכשיו אלה שבאו מיתרו, אלה הדרוזים. הקיינים. הקיינים נקראו, אני לא יודע אם זה דרוזים או לא, אבל... הם כן. ויאמר שאול לקייני סור. למשל בציפורי שם יש קבר יתרו. והוא הקבר של הקדוש שלהם. אומרים בסדר, הוא הנביא, הכהן. לא, זה הנביא שלהם. אז מה הם? אז הם יהודים או עוד זה? אז יש פה התנגשות. אין שום התנגשות, גם בעמלק יש התנגשות. בעמלק כתוב לא תתעב אדומי כי הוא אחיך הוא. לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. מאיפה הוא בא אדומי? אדום? רגע, כן. ואחר כך מה כתוב? אז מאיפה הוא אחי? רגע. אדום זה עשיו. נכון. שכחת מכירה, שמעת ולמד. נכון, אדום זה עשיו. ואחר כך כתוב... אני צריך להעלות את זה ליוטיוב. ואחר כך כתוב מחו תמחה את זכר עמלק מאיפה עמלק? הבן של אליפז. מאיפה אליפז? הבן של עשיו. מי זה עשיו? האדומי. אז אין פה התנגשות אלא מאז שעמלק הייתה הפרדה. פה מאז שיתרו הייתה הפרדה. אי אפשר לערבב את כל הדברים ביחד ואחר כך לא נצא משום מקום. יש הפרדה. אצל עמלק הייתה הפרדה, אצל יתרו הייתה הפרדה. מה שהיה אחר כך שאול אומר ביום שאול אלא קני סור מעמלק כי עשית טובה עם ישראל בצאתם ממצרים. מי זה הקני? זה יתרו. כן, תבורך נשים יעל אשת חבר הקני. כן, בהפטרה. לא ידענו לדעת שיש לו מספר שמות. עכשיו, לא משנה. יתרו, יתר איזה 3, 4, 5 שמות. 7 שמות. יתרו, יתר, רועל, דועל, קני. לא משנה. יש כבר 6. זאת אומרת שיעל יש לו של יתרו? לא, חבר הקני. חבר זה מישהו אחר. זה מבנם של... אלה מבנם של יתרו. חבר היה מישהו אחר, אבל הוא בשבט של יתרו. רבותיי. יאללה, מים אחרונים. מים אחרונים. רגע, שנראה, רק שתדעו, ביוטיוב יראו אתכם. אם אתם חושבים, אתם טועים. כולכם תהיו שם. כולכם.